קיבלתי עונש קצת מוגזם, שפטו אותי למוות. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט. יכולתי לפחות להחליף את הכיסאות, כי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מטר. אתם עונים, האם זה פייר? אתם לא יודעים, אח שלי עבדה פולים, לכן עבד בדואר. היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח התחיל, שאסף גם מכתבים, לחשוב מיד מוזר, יש כל נכון. היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח, היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח. הוא היה פחות טיפש, אז אתה ידע שיש גם תוספת לפתגם, ראה את רחי הבא. אני שואל, אתם עונים, האם זה פייר? בן דוד שלי רצה לדחות כדי לצוף קבוע, למד שחייה בהתכתבות אצל מציל ידוע. כשנכנס סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם, שניים קפצו אליו מיד, טובעים השניים